בוקר טוב, עם ישראל, האהוב והיקר, להוציא כמה שמאלנים מעצבנים, שהם יכולים להיות יקרים, הם רק יעשו תשובה, זה, זה, זה הכל. אתה מסכים איתי, הקומיקאי האהוב עליי, והאח שלי והחבר שלי, הוא פה! איזה יופי, זה אפילו בלי התערבות של סלומון, של הטלפת שלנו. בוקר טוב, מנחם היקר, בוקר טוב לכל עם ישראל, בוקר טוב לימנים וגם לשמאלנים. נכון, בוקר טוב לכולם. לכל עם ישראל. בגלל שאתם בעד מדינה יהודית ודמוקרטית, יהודית יותר חשובה אגב. אני ככה, אני וידר, אתה מכיר אותי, אני קשה לי ל... אני יודע, מנחם, אבל אנחנו יוצאים מתוך נקודת הנחה שאנחנו אוהבים את כולם. את כולם ומצפים שחלק ישתנו. כולם זה כולל מרב מיכאלי? תשמע, מרב מיכאלי, כל עוד היא לא פוגעת, כמו שאמרת, בערכים של מדינת... מה זה כל עוד? היא פוגעת, בכל רגע נתון היא פוגעת. גם כשחלילה היא לא תהיה איזה כוח משפיע בזה, היא פוגעת כל הזמן. מרב מיכאלי היא פוגעת כל הזמן. למה היא פוגעת כל הזמן? אם היית רואה את מה שהיא אמרה לפני משהו כמו שנה, שנתיים, כשהיא הייתה באוסטרליה, לא יודע למה מראיינים את מרב מיכאלי באוסטרליה, אבל לא משנה, ראיינו אותה בתוכנית באוסטרליה, ואז היא אמרה שם, המקום הכי גרוע ומסוכן לילדים זה התא המשפחתי שלהם, עם אבא ואימא. ואז אני אקבל הודעות מחברים אוסטרליים שיש לי בפייסבוק, יהודים כמובן, ומספרים לי איזה בושות עשתה לנו מרב מיכאלי, שעכשיו באוסטרליה רואים שזו נציגה של כנסת ישראל, שאומרת את הדברים האיומים והנוראים האלה. אז זה נורת הזרה בגודל של פרוז'קטור בסמי אופר. לבל יתנו לבחורה, לאישה הזאת כוח להשפיע וכן, להרוס לנו את המדינה. היא גם אמרה שאם היא הייתה אימא לחייל. לא, היא לא אמרה אם היא הייתה. היא קראה לך, יותר מזה. לאימהות, לא לשלוח את החיילים לצבא. אבל מה אני אומר? אני אומר, אני אופטימי, אתה יודע, אני בן אדם אופטימי. יש לנו תובנות שהם עוד לא הגיעו אליהם בחיים שלהם. ואני תקווה שכולם יגיעו בסופו של דבר לתובנות. הלוואי שאני אדבק באופטימי. תראה, לפני 20 שנה, אני בחרתי ביצחק רבין, זיכרונו לברכה. אני חושב שגם אתה. לא, אני לא בחרתי ביצחק רבין, אבל מאוד... ואחר כך בברק... אתה לא... וידר, אתה אמרת עכשיו משפט שאתה לא יודע אם אתה מאמין בו. אני בחר... אתה יודע, יצחק רבין, אני מאוד הערכתי אותו. אתה יודע, רמטכ"ל צה"ל וגם אישיות מכובדת מאוד, אבל לבחור במפלגת העבודה... הגזמת. לא, אבל היה קונצנזוס בארץ על השלום, כאילו אופו, אוטוטו יהיה שלום, היינו באופוריה. מה הבעיה, שאם אתה מזכיר את יצחק רבין עליו השלום, שרבין היה מושפע גם משמעון פרס עליו השלום, ומעוד... שמעון פרס היה מושפע. ואורי סביר ופונדק, שהם היו אנשי שמאל. אבל הם היו אנשי שמאל של פעם, לא דומים לאנשי שמאל של היום. הם הכניסו את רבין ואת פרס בעצמו לתוך הדבר הזה, לתוך השקר של יאסר ערפאת, ורבין כבר היה מצב שהוא כאילו לא יכול היה לסגת, הוא נכנס לתוך התערובת של השקרים של ערפאת ששיקר אותו ואת כל העולם, והפך להיות הסבא הטוב, והאהבה שהוא קיבל מהתקשורת הישראלית, החיבה לרוצח הספורטאים במינכן, הייתה משהו מטרולל ומטורף. אבל מנחם, אם יצחק רבין, עליו השלום, נבחר, זאת אומרת שרוב עם ישראל בחרו בו, אז, נכון? אמין הסתם. בחרו בו, יפה. היה קונצנזוס, איזה אופוריה שעוד אוטוטו יש שלום. אחר כך ראינו את יצחק רבין, ואחר כך בא יצחק רבין עם כל האמירות, לא ניתן לה למות. להרוס את תהליך השלום. אמנו בו, אחר כך בא אהוד ברק והבטיח לנו, והוא שחר של יום חדש. גם אמנו לו. אחר כך הבנתי. מי זה אתם? אני מספר על עצמי ועל הרוב, כי בחרו בו. לברק לא אמנתי גם אז. ואז עבר בי שינוי, והגעתי לתובנה. יפה, אנחנו שמחים. מוקדם ממרב מיכאלי, ומוקדם מכל חבריה, ולכן אני אומר, יבוא יום ונקווה שכמה שיותר מהר שיבינו שנתניהו שלא נתנו לו לעשות סטנדאפ. ועוד מעט אנחנו נדבר על זה. אוקיי. אין, באמת, ביבי, אתה יודע, ביבי הוא ראש ממשלה שסופק כל כך הרבה מכות והאלבונות. מה זה, אני הזכרת את יצחק רבין, זל, שבא איזה מטורף אחד ורצח אותו. ועם זאת, הסתה נגד בנימין נתניהו היא פי אלף יותר גרוע. פי אלף. כי אתה יודע, עבדך הנאמן קצת מכיר היסטוריה, קצת מעורה בהיסטוריה, גם בפרטים הקטנים. לא היה אח ורע להסתה נגד בנימין נתניהו.
מצד הרבה שמאלנים נאורים שאין להם שום בעיה לצלם ללכת עם גיליוטינה, עם עץ תליה, עם חבל תליה, עם עוד מסרים, ולכתוב גם מפורשות, צריך לחסל את בנימין נתניהו, מה שלא היה מעולם, גם לא היה אז פייסבוק, לא היה בזמנו רשתות חברתיות, אז הסתה נגד רבין התבטא באיזה מישהו שמטומטם שירים איזה שלט, איזה פוסטר שקרא אותו, ועוד איזה ארון מתים, שאגב, השקר ההיסטורי זה שארון מתים של יצחק רבין, ארון מתים היה כתוב עליו תהליך השלום. הארון מתים שהיה בכיכר ציון, היה כתוב עליו תהליך השלום, כאילו תהליך השלום מת, לא חס וחלילה רבין ולא כלום. זה שאתה יודע, התקשורת הפכה את הכל, ואתה יודע, כאילו זה היה הסתה לרצח רבין, זה לא. כי מה שעושים לבנימין נתניהו זה פי אלף. לא, יש פה משהו עוד יותר חמור. כשלא בחרו ביצחק רבין, או שלא בחרו בנציג של השמאל, אז היה איזו סיבה, איזו דעה פוליטית שלא מקובלת על הימין. אבל פה יש פה איזו שנאה מטורפת, שהכל, כל הבחירות האלה הם, אתה יודע, אני רואה את גדעון סער, שאתה יודע, אני מאוד אוהב אותו, הוא חבר אפילו, ידיד טוב. וכל הרעיון שלו בטלוויזיה, כל רעיון שלו, רק מדבר על ביבי. למה אתה לא מדבר מה אתה תעשה ואיך אתה תעשה? למה לא אגיד, אני לא רוצה לרחל על אחרים. הוא הלך על הקו הזה של אנטי ביבי. אבל יש משפט אצילי. הוא בדק את זה, מה אתה חושב? אנחנו יושבים פה בתוכנית, אבל אדם בודק מה יכול להועיל לו פוליטית. אבל אני חושב שיכול יותר להועיל לו פוליטית, זה להגיד, חבר'ה, לכל השדרנים המעוללים, אני לא רוצה לדבר על נתניהו, לרחל, אני רוצה להגיד מה אני הולך לעשות. הציבור יקבע. משפט מאוד פשוט שלפי דעתי היה מועיל לו. אבל יש יועצים שאומרים, תבוא לאולפן, לך לך על ביבי, תיכנס בו, זה יביא לך את המנדטים. לא, זה יביא לך קודם חיבוק תקשורתי, קודם כל. תבוא לך לך על ביבי, ואז אתה תקבל את רינה מצליח עם חיוך מאוזן לאף, לא יודע להגדיר את הפרצוף, ותקבל חיבוקים מכל N12, ערוץ 12, רשת 13, חדשות 13, מכל אלה תקבל חיבוק עצום ברגע שאתה מלכלך על המנהיג שכמה מיליונים, זה לא מיליון ומשהו, זה כל מצביעי ליכוד, ש"ס, אגודת ישראל, הרבה בנט, זה כולם בנימין נתניהו, דרך אגב, שתדעו לכם. וגם עוצמה יהודית, זה גם בנימין נתניהו, אז ככה שבנימין נתניהו זה מיליונים שרוצים אותו כמנהיג, לא כמו שהם נשים. כן, את זה מסתירים, או שהמיליונים האלה הם אנשים דפרים, אנשים נחותים, מציגים אותנו, עדר שהולך אחרי, בעיניים. ספרו לי על עדרים, אני בא מהעולם הזה של של התסריטאים ואנשי התרבות בתעשייה, ועוד ספרו לי על עדר, אף אחד שם לא מסוגל להגיד משפט, אין לו אומץ, לא מסוגל, או שהוא לא מאמין, להגיד משהו אחר שסותם מרק לא ביבי ושמאל. אבל יקלו לו מה שקרה לך. מצופפים שורות ומיישרים קווים, כמו בצפון קוריאה בהלוויה של קינג בונג ג'ון, ג'ון ג'ון ג'ון, כל כזה משהו, אנחנו נוגע לשם. אבל איך הם יגידו? יקרה להם מה שקרה לך, או מה שקורה לי, הם יעיפו אותה מהקליקה. אני שמחתי, עזבתי לבד, אבל האווירה והרוח סביב הדבר הזה, היא הייתה זעזעת ומסביעה, ואני לא רוצה לעבוד בסביבה הזאת, אבל אתה יודע מה, שאתה מגלה, עבדתי עם לא פחות מ-50 כותבים ואולי יותר, ואני מכיר גם עוד אחרים, זה פשוט לא יאמן. 80-90% מהם ימלך, קודם כל, בפרופיל. ו-100% מהם זה שמאל. זה פשוט לא יאמן. כאילו, מה, אתם אחראים פה על התרבות, על היצירה, על כל מה שרואים בטלוויזיה, וכל מה שרואים על הבמות, לא מה שאני כתבתי, כן? ואתם מדברים בכל אחד, איפה פה הפלורליזם? כן, ממש. איפה, כאילו, משהו שמבטא איזה מימד דמוקרטי ומימד של רוח חופשית, החלפת דעות. לא, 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 יש פה דעה אחת, והדעה האחת של העדר הזה אומר לנו, בבונים, אתם עדר. אתה מבין, וידר? אז אני אומר דבר, הנה, אתה שבחרת פעם בזה, והיום החלטת לבחור בזה, אתה לא עדר, אתה בן אדם חושב. אז יפה. בן אדם חושב. פה אני רוצה להגיד שיש סוד באמת. יש שבן אדם מסוגל להיות אמיתי, וללכת עם האמת שלו, ולא לפחד מאף אחד, כי הוא מאמין בבורא עולם, אני אלך עם האמת, הכל טוב, לא יקרה לי שום דבר, גם אם לא ייתנו לי תוכנית או לא ירוויח הרבה כסף, האמת שווה את הכסף הזה. אני אגיד לך משהו, שיש על האמת והייתנו לך תפקיד, לא, אני חייב, כי חלילה שאני אשכח את זה ואז אני לא אסלח לעצמי עד סוף הדורות,
א', אם היית במקרה נקלע לארץ נהדרת, הם היו מרוויחים את החקיין הכי טוב במדינה. בלי ספק. לא, לא, חכה שנייה, באמת, בלי ספק, החקיין הכי טוב במדינה, שכל דמות שהיו מלבישים עליך, היית עושה הרבה יותר מדויק והרבה יותר מצחיק מכל אלה שהופכים אותם היום לאלילים. קטון. דבר שני, לשמחתי, לא הגעת לארץ נהדרת, כי היית, כמו שאמרתי, את כל הדברים האלה כן היית עושה וכן היית מקבל עדה, אבל אני לא יודע מה יכול היה לקרות ליוסי וידר בתוך האווירה והסביבה הזאת. לצערי, לא בגלל שיש לי, שאני חושב שהאופי שלך חלש וזה, זה פשוט ההשפעה מטורפת והצורך ללכת להשמיע כל אחד ולהיות כמוהם, זה פשוט עובד על כל כך. אבל אני מכור לאמת, אתה מבין שאני מכור לאמת. לא אומת בפני ניסיון, זה... בורא העולם אמר, לא, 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 יוסי וידר מאוד מוכשר, אני יודע שהוא יותר מוכשר מכל אלה, אבל לא, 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 אני לא אכניס אותו למקום הזה. לא, אני רוצה לשמור את יוסי וידר שלי, מחובר לשורשים, ליהדות, לאמת. לעם, לעם, לעם. אנחנו אנשי העם הפשוט, שההורים שלי היו במעברה, אבא שלי ואימא שלי ניצולי שואה, ובאו לארץ וחיו עם כולם, ואהבו את כולם, ולימדו אותנו... אהבת חינם, אהבת אמת, וזה הבסיס שהלוואי וכל עם ישראל יגיע לתובנות האלה. איזה הורים חמודים יש לך, איזה... ואבא שלך שהיה לוחם שייטת. שחייב סייץ. זה... הגיע מהשואה והפך ללוחם שייטת. אבא שלי עליו השלום, שאבא שלך יבדל לחיים ארוכים, אבא שלי עליו השלום, היית נכנס אלינו הביתה, היית אומר, בואי נע! מחלוף מקס, הסייג הזה, היה בכל המבצעים הנועזים, היית רואה סירות כאלה, סירות גומי. מה הקטע שהוא עבד בשייטת בתור צבאיה, צבאי בשייטת. ואז כל פעם מביאים לו כל מיני מגינים כאלה וכאלה, ואתה אומר, בוא נעזה לוחם, שי, יאו. אבל אתה יודע מה... אתה עוד תקף פעם עם צבע, עם פח צבע תקף מחבל. צבע אותו בלבן. הלוואי ולכל עם ישראל תהיה אהבת חינם ואהבה כמו של ההורים שלך עליהם השלום, שמה שהספקתי לדעת בלי להכיר אותם, שזה פשוט אין, זה אהבה אחת גדולה, זה לב אחד ענק. הם היו אוהבים אותך בטוח, בלי ספק, ודבורית גם, אבל מה לעשות? אפילו אבא שלי, אלה ושלום, לא זכה לראות שנות ה-80. אתה יודע, אמא שלי זכתה לשלוש שנות, אבא שלי בכלל לא, אבל טוב, מה לעשות? עצוב, אבל... אבל אם פעם מישהו יגיד שמנחם הוא בא מקטע של הדתיות, שידעו שמנחם חבר של הרבה אשכנזים, ויש לו במשפחה הרבה אשכנזים, מיכל אשתו אשכנזיה, חמתו. והוא לא יכול לסבול את צדי בן שטרית המרוקאי. אהבת חינם. אנחנו אוהבים את אוהבי ישראל, באמת, ולא משנה. אגב, גם ערבים, יש חברים ערבים בפייסבוק שהם ממש ציונים, שהם מעריכים את המקום שהם חיים בו, מעריכים את הדרך שמתייחסים אליהם כאזרחים שווים, אתה יודע, זה כל דבר ועניין, והם אוהבים את זה, ואני אוהב אותם, כי אני אוהב אנשים שמעריכים את האמת, מוקירי תודה, מוקירי טוב, מכירי אותו יותר, נכון? ואין לי בעיה באמת לא עם העדה ולא עם העם ולא עם המוצא. אבל מנחם, מגיע לך מזל טוב גדול ובשעה טובה. תודה רבה, באמת. מנחם הפך להיות, רגע, הפך אתמול להיות מרק תסריטיים ומאחורי הקלעים, להיות בפרונט בתוכנית לטמה שהצלמה של שום הראשונה, שתהיה משודרת בערוץ 20, בערוץ 20, ומנחם מנחה ומוביל את מה שהוא כותב. כותב ביחד עם טל גילד שאנחנו נראיין אותו. איזה שמחה גדולה. ושבתי שאתה הולך לדבר על החיסון השני שאתמול קיבלתי. וגם קיבלת חיסון שני, אז בכלל... התעכב בכל מיני סיבות שלא קשורות בי, התעכב, אבל אני מחוסן. כרגע וידר, אתה יכול לחבק אותי כמה שבא לך. אני, הנה, תראה. לא רואים את זה, אבל... טוב, התקדמנו, טוב, פשוט יוחאי... פספסנו את הצילום הזה. התקדמנו, אתה רואה מה אני רואה לך פה? יש לנו את פינת הישראלי היפה, אנחנו נעשה קדם פינה, שישראלי אחד היפים שיש, יהודה משי זהב, שאתמול הייתי חייב להגיד עליו כמה דברים, אתמול הוא קיבל בשורה שהוא מעניקים לו בעצמאות את פרס ישראל למפעל חיים. הכי מגיע לו בעולם. איש מדהים ואהוב, הבן אדם שבאמת עשה מהפך, דיברנו על מהפכים ועל שינו, בן אדם היה קמבץ העדה החרדית, היה בזמנו אנטי-ציוני, נאבק במשטרה, נאבק בזה, פשוט... נטורי קרטה, לא יודע אם זה היה נטורי קרטה, אבל... הוא סיפר פעם באיזה רעיון. כן, נטורי קרטה אפילו, עד כדי כך קיצוני. כן, קיצוני לגמרי. פתאום הוא גילה את זה, הקים אז את זקה, ונכנס לפעילות והתחבר לעם ישראל,
כמה אהבה, וגם הבן שלו, גם תמונה אחת מפורסמת שהוא עם הבן שלו, לא יודע אם הוא קצין או זה, ביחידה מובחרת. כן. עם הבן שלו, צנחן, כמו הבן שלכם, שלך ושל דבורי, צנחן אהוב. אז הבן אדם הזה מחמם את הלב לראות את העשייה שלו, לראות כמה טוב יש בו, כמה הוא מפיץ טוב, כמה הוא משפיע על אנשים לעשות טוב, ולצערנו עבר טרגדיה האחרונה, שני ההורים שלו ואח שלו נפטרו מקורונה, שזה עצוב, עצוב. אני מקווה שהפרס הזה ייתן לו קצת נחמה, וחבל שהמשפחה שלו לא יכולים לשמוח איתו. אז אין ספק שסוף סוף הוועדה הזאת פגעה במישהו כמו שצריך. לפעמים נותנים פרסי ישראל, אלוהים ישמור, אלוהים ישמור ואציל לאנטי ציונים, סוף סוף פרס ישראל למישהו שראוי. תודה לנותני פרס ישראל, ואנחנו מברכים. והוא איש גם מאוד מאוד נחמד ברמה האישית, אני זכיתי להכיר אותו, הוא פשוט משהו מיוחד, אבל שים לב שזה שוב חוזר למה שאמרתי. אין תאריך לתובנות. גם הוא שבא מקצה אחר לגמרי. נכון. קיבל תובנות נכונות. לפעמים אין סבלנות. אין סבלנות של לחכות שאנשים יעשו את זה. אבל מה לעשות? זה הקדוש ברוך הוא בשמיים, הוא קובע, והוא מוליך, ואנחנו עוברים שלבים, ואני מאמין. טוב, אז נברא, בורא עולם, תרגיע אותנו מהזעם על השמאלנים. רגע, בוא נראה אם זה עובד, עוד לא. אני עוד עצמני. וידא, בוא נראה עוד זה. הנה זעם, אפרופו זעם, איזה חמוד יוחא, איך הוא יודע לקשר? הוא אמר לי, עוד, קבל עוד זעם, הנה זעם. ביורת, יושב ראש ועדת הבחירות, רשת לא תשדר את קטע הסטנדאפ של נתניהו, שאתמול זה היה, שרף את הרשתות, וכמה רעיונות ביקשו לראיין אותנו ואותך גם. והסכמתי רק למורשת, כי זה, אני מאמין יותר בתחנות וב... עיתונים של דתיים שהם לא מסתירים את האמת, כל השאר מסלפים, כל השאר מעצמנים. אז התראיינתי הבוקר למורשת בעניין. מה דעתך? בוא נשמע אותך קודם כל. דעתי שזה סתימת פיות, ואם אתה רואה את גדעון סער או את בנט, בא לאופירה וברקוביץ' ונותן, מקבל את כל הלשון של אופירה ושל ברקו, ברמות הכי גבוהות, וזה לא תעמולת ריאות, ושביבי, מה ביבי נתניהו יבוא ויגיד, פקה פקה, שושה שושה, נה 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 נה, וזה אוכל להם את הלב, כי ביבי, אתה יודע, יודע לקפן, הוא היה בסיירת מטכ"ל, והוא בכמה מילים בודדות נותן חץ למקום הכי הכי עדין, ומזה הם מפחדים, כי גם בסטנדאפ הזה הוא בטח הביא שם כמה חיצים כאלה שיודעים... ספק, הסטנדאפ שלו, לא אני קשור לזה ולא אני כתבתי, כי אני לא קשור לתוכנית, חוץ מזה שאחי הוא המנחה, ודניאל ואור כותבים לו שני החמודים האחיינים שלי, אבל בגדול אין לי קשר יצירתי לתוכנית. לא, אני יודע דרך אגב שהוא הביא כותב משלו שם. כן, כותב משלו? כן, אני יודע. הבנתי, אז בגדול אני לא מבין מה, לאיזה רמה הם יגיעו השופטים האלה, בגלל זה פוגלמן, איך קוראים לו? פוגלמן. פוגלמן, יושב ראש ועדת הבחירות, כאילו מה אנחנו כל היום סופגים? כל היום רק תעמולה נגד ביבי, רק לשון הרע נגד ביבי, רק חיבוקים של מועמדים שהם מול ביבי או מהשמאל, בכל מיני תוכניות, בכל... אתמול זה היה? מתי שארץ נהדרת? הערב? הערב? לא יודע מתי שארץ נהדרת. אני לא יודע, אני לא כל כך... אבל זה שעה וחצי או משהו כזה של תעמולה אנטי ביבי, אנטי ימין. כל התוכנית. אז בנימין נתניהו בא קצת להירגע מכל הטוב שהוא עושה לעם ישראל, להשתתף באיזו תוכנית, וכמה דקות, אז זה כאילו... ואז כל החמוצים קפצו, מה פתאום שראש ממשלה יצחק וישמח. צריך להיות מדוקים, עצבנים. שעתיים בתוכנית שהזכרת, אני לא בא לי להזכיר את השם הזה אפילו, אני בדיוק מתפלל בזמן הזה. כל עם ישראל, אני מבקש, בשעה 6:00 יום שישי תתפללו, במקום לצפות בתוכנית ההיא, וואי, זה עשה טוב לבורא עולם, זה נחת רוח לבורא, במקום לשון הרב וזה, אתם מתפללים ערב שבת, בדיוק באותו זמן, בטיימינג הזה, ככה לא חלילה תתפתו לראות את הלשון הרע הזה, ואת המסרים אנטי ביבי ואנטי ימין, וככה באותו זמן. אם אני הייתי במקום אופירה או ברקו, הייתי מאוד מודאג, כי אם חס וחלילה יבוא יום וביבי לא יהיה ראש ממשלה, אין להם תוכנית. כל התוכנית הזאת נבנתה על רק לא ביבי, ואנחנו מביאים את המרואיין. עכשיו היא הוציאה פתק כזה מכתב, ואמרה, תחתום שאתה לא הולך לבנט, היא אמרה. תחתום שאתה לא הולך עם נתניהו. הוא חתם, בנט? גם? מה פתאום הוא חתם? לא, כי גדעון סער חתם, ואני חושב, חתימה שגדעון סער בתוכנית הזאת, הייתה צריכה להוריד אותו מאז, היה לו 12-13, היה צריך אותו למנדט, לדעתי. אם כל בר דעת רואה מישהו שנכנע לשני
לא משנה מה, בתוכנית טלוויזיה, שעדיף להתפלל בזמן הזה, כמו שאמרתי, מחתימים אותו על... שני רכלנים! שני רכלנים, מה אתה לא יכול להגיד? שני רכלנים! מה אתה חותם להם על התחייבות? כאילו, מי הם בכלל? תראה, זה תוכנית של... מי הם מייצגים בכלל? אתה חותם להם על התחייבות שלו? איפה הבוחרים שלך? רגע, רגע. אוקיי, תמשיך. זה תוכנית של רכלנים. בוא נדבר אמת. לא שאני, יש לי משהו נגד אופיר. התוכנית, אני מסכים. הקונספט שלה זה בוא נרחל על איש אחד, כל התוכנית. מסכים. וזה הרעיון, ריחולים. עכשיו, אם אתם אנשים, קודם כל לרחל זה דבר שאסור לעשות אפילו, אתה יודע, אני חושב שאפילו בתורה זה כתוב, במינוחים אחרים, אבל בחייך, בערב יום שישי, תוכנית שלמה על לשון הרע ועל רכילות, מה, שום דבר ככה זה ציוץ על קדושת השבת ועל משהו, על קירוב לבבות של יהודים, משהו, יום שישי בערב. אולי אתה ואני ננחה תוכנית ביום שישי בערב. כן, זהו, אני מעדיף, אתה יודע... לפני כניסת השבת. כן, לפני כניסת השבת. זה רק בקיץ מתאים, לפני כניסת השבת, אבל בגדול זה מבאס לאללה, שחוזרים עוד פעם עכשיו להחלטה, לפסיקה של השופט, איך הוא לא, הוא בטח יודע, הוא בטח שומע, או אם הוא לא צופה בטלוויזיה, אני לא יודע, על כל הרעל שהייתים את הצופים נגד בנימין נתניהו, והרבה נגד הימין, וכל החיבוק התקשורתי לאנשי שמאל, איך זה לא תעמולה, ודווקא השתתפות בתוכנית טלוויזיה, ולהגיד כמה בדיחות בשתי דקות, זה תעמולה, וזה אסור, וזה אסון. תגידו מה אנחנו טמבלים. ובלי קשר לשמאל ימין, אתה יודע מה? באמת, אנחנו לא באים מסתכל. לא, נשמע לך, בלי שאלו אותי במורשת היום. התראיינתי במורשת, בתחנת מורשת, ואמרתי להם, הם שאלו אותי על העניין הזה, אמרתי להם, אני מכיר את רשת, אני מכיר גם את שלום, אתה יודע, פה, זה לא תוכנית סתירה, זה תוכנית בידור. ואם, אמרו לי, יאיר לפיד, למה לא? אמרתי, אם יאיר לפיד היה מעוניין והם... וזה, אני בטוח שגם אולי פנו אליו, הוא גם היה עושה סטנדאפ, מגיע לשם, אתה מבין? פשוט זה לא, פשוט ראש ממשלה להביא אותו, זה תמיד מרים לתוכנית, כי הוא ראש ממשלה, ראש ממשלה מאוד מוערך בעולם. אתם מבינים, אנשי לך, מוערך מאוד. 80% מכדור הארץ רוצים שהוא יהיה ראש ממשלה שלהם. הבנתם, אנשי לך? אתם לא בפייסבוק שלי, אני לא אתכם פה. אתם כבר לא בפייסבוק שלי, אז בגדול, אין פה איפה ואיפה עם יאיר לפיד או גדעון שר, רוצה לעשות סטנדאפ בתוכנית של שלום, אז כן, הוא מארחים אותו. אתה מבין? כל הבחירות האלה הן בחירות של חרם. חרם, ומלמדים את הדור הצעיר, הרי כשיש איזה ילד שעושים עליו חרם, אז כל הערוצים האלה עושים כתבה שלמה על הילד הזה, איך כיתה שלמה עשו עליו חרם, ואתם, הנאורים עושים עכשיו חרם, בחירות שלמות שמבוססות על חרם נגד נתניהו, רק לא ביבי, האיש המצורה. החרם הוא עליי, כי אני בוחר בו, עליי החרם ועל עוד מיליונים. אבל אנחנו ממהרים עכשיו, כי יש איתנו על הקו מישהי שאתה מאוד אוהב באופן אישי, שחקנית ברמה הכי גבוהה שיש, קומיקאית אפילו, שהיא אפילו, יש לה שם קווקזי, איך קוראים לה בקווקזית? סיוון. לא, בקווקזית קוראים לה פרידה. פרידה! סיוון אטנר! בוקר טוב! ברוך השם, מה שלומך סיוון? וואי, אנשים יקרים שלי, איך אני מתגעגעת אליכם. אתם עושים עבודת קודש. מה עניינים? תודה רבה. מה קורה, נשמה, אהובת עולם? בסדר, בסדר, איזה כיף להסתכל עליכם ולשמוע את הדברי חוכמה. תרשום, דבורית, רגע, יש לנו דבורית ממספרת. דבורית, תרשמי את סופה. לכמה הגענו דבורית? עוד צופה, היא רושמת, סיוון. בוודאי, אתה יודע. אתה צופה המיליון, רגע, רגע, היא הצופה המיליון. דבורית, רגע, הצופה המיליון שלנו. סיוון, קירתנו, מה? התגעגענו, בגלל זה אני יזמתי את זה, אתה יודע. אני יזמתי את הרעיון הזה, כי התגעגעתי. אז מה, גיל, ספרי לנו. ספרי לי ויוסף וידר, מה את עושה בערך? רגע, לפני שהיא מספרת, בוא, תן לי להגיד לה שסיוון היא שחקנית מדהימה, ואיך אפשר לדעת שהיא שחקנית מדהימה? מי שמכיר אותה משנות ה-80 ויראה אותה בחיים, בחיים לא יחבר בין הדמות... רגע, למה אתה מדבר? למה אתה מדבר יותר מדי? בבקשה, איפה התמונות של סיוון שהיא סיוון ולא פרידה? מה? חייך, תכף נראה את התמונה של סיוון שהיא לא פרידה, ואת פרידה שהיא פרידה, לא יודע מי אז תן לי להמשיך, אז אם כבר לא הראינו, אז באמת היא כל כך שונה ממה שהיא בחיים, וזה אומר איזה שחקנית היא, איך היא מסוגלת לעשות דמות כל כך מיוחדת, ופשוט היא אדירה, היא אדירה. חוץ מה, אתה יודע, גם חוץ מהמראה שהיא נראית משהו אחר,
המשחק של האמין, אמין, ממש, היא קרקזית של פעם, מלאת לב, באמת, מלאת לב, לא משכילה, כי אי אפשר היה להשכיל בתקופות האלה לאנשים שהיו צריכים רק לשרוד, אבל אישה עממית, טובה, אוהבת את בעלה ויטלי, שהוא קשוח, לא פרייר. אוהבת את הילדים של החנוכה, פסח, פורים, זה כל הרשימה. ארזו, וחתן מפורסם של אימנו, בטח. ואת החתן של אימנו. תן לנו איזה פרידה בקצת. בסדר, בסדר. אני רוצה להגיד לכם, קודם כל זה, אתם עושים זה ממש ממש מלאכה, מלאכה. זה סוף סוף, אני, יש אותי בגבלים, זה חלבי, שם אותי סוף סוף בגבלים. אני יושבת לי בסלון, רואה זה סוף סוף ערוץ שמדבר באמת. ככה אני מבירות, בטח. איזה חמודה שאמרה מלאכה, אתה יודע, זה, תבין, יש לה הבנה בהומור, להחליף את המילה עבודה למלאכה זה כבר מצחיק, אתה מבין? כן. סיוון, מה, תראה, אני מבקש, יוחאי, תראו לנו תמונות של סיוון, אנחנו רוצים, אנחנו צמאים, הנה, עכשיו זה קטע מתוך, מה אנחנו רואים עכשיו? קטע מתוך איזה הצגה? כן, על הבמות, אתה יודע, זה דבר שהוא בשנה האחרונה די נשכח. וזה אחד הדברים, אתה יודע, שמאוד מאוד מאוד חסרים לי, כאילו בתור שחקנית, אתה יודע, זה עושה טוב לנשמה ועושה טוב לנפש, וזה משהו שהוא מאוד מאוד חסר. תראה איזה פצצה. פה רואים את סיוון האמיתי, הנה, ועם הילדים פה, הילדים מחופשים. כן, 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 אתה יודע, ופורים לפחות... אם לא עושים, אתה יודע, פורים, פורים כרגיל, אנחנו רגילים, שיש, אתה יודע, עד לא ידעות, ולהרגיש את פורים, ומחכים, אבל בסדר, אבל זו תקופה, וזו תקופה שהיא תעבור, וצריך לקחת מנה רק את הדברים הטובים. בלי ספק. שזה המשפחתיות, שזה להכיר באמת אחד את השני, ובאמת יותר לקבל אהבת חינם, שזה הדבר, שמה זה נשכח? נשכח, ו... אנחנו יותר מפולגים מאשר מאוחדים, דווקא בתקופה הזאת, שאנחנו צריכים להיות עם אחד, מאוחד. אני יכולה גם לספר לכם משהו, אני לפני איזה שבועיים נפגשתי עם ביבי ושרה. מה את אומרת? וכן, ואני לא מפחדת להגיד את זה. הנה, אביבי, רציתי... לפני שאת ממשיכה, אני רציתי להגיד בדיוק לוידר ולצופנו העיקרים, ששמת לב ששחקנים שאני מראיין, שהם שחקנים מעולים, אף אחד מהם לא מתלונן על ביבי, ואמר כמה רע ביבי עשה, וכמה רע לנו, ולמה... הנה, בבקשה, יש התמודדות מדרך אחרת, שהיא לא כוללת תלונות על הממשלה ועל ביבי. אפשר, הנה... ואתה לא עושה תחקיר לפני זה, כמו בערוצים אחרים, שעושים תחקיר. אם אתה נגד ביבי, אתה תבוא להתראיין. אם אתה בעדו... אני לא עושה תחקיר, אבל אני לא מראיין אנשים נגד ביבי, באופן כללי. חברים, אני חושבת, אני פשוט חושבת שעושים לבן אדם הזה עוול מוחלט. עושים עליו עליהום. אני לא חושבת שקיים ראש ממשלה יותר טוב ממנו, מישהו שיכול באמת להוביל את המדינה ולהביא הישגים שהוא עשה. איפה כל ההישגים, חוץ מלחפש בורה וחוץ מלשמיץ אותו? אסור לדבר על הישגים, סיוון. כן, בתוכנית שלנו מותר. בתוכנית שלנו מותר לדבר על הישגים של ביבי, פה מרשים. אני חושבת שבאמת אין ראש ממשלה ש... ראוי, כאילו, להיות במקומו. ואני לא מפחדת להגיד את זה. אני חושבת שאנחנו מדינה דמוקרטית, וכל אחד, כמו שאני מפחדת מאות של אחרים, זה... שזה נכון. בסדר. אז אני אומר, ברגע זה הפסדת איזה 50 תפקידים, ברגע זה הפסדת איזה 50 תפקידים עתידיים בהצגות ובסדרות. אני מעדיפה להישאר אני וללכת עם האמת שלי. למי שאוהב אותי, יאהב אותי ככה ויקבל אותי ככה, כמו שאני מקבלת את כולם. ולא כולם חושבים כמוני. חברים, תמסגרו את הרעיון הזה, חברים בערוץ 20. החברים בערוץ 20, תמסגרו את הרעיון הזה, שנשמיע שחקנית מעולה, מעולה, לא פחות מכל השחקניות האלה שכל היום מקבלות במה, כי הן אומרות את מה שרוצים לשמוע. שחקנית מעוללת, מעולה, שכבשה לבבות על המסך, אומרת בלי... פחד או חשש, שהיא פשוט אוהבת את המנהיג, הנבחר, כאילו את בנימין נתניהו, כן, ככה, פשוט, בלי לחשוש. פרידה, זה אני מנדל, שיפש. או, מנדל, מנדל, זה איש יקר יקר אתה. גברת פרידה. גברת פרידה, אנחנו כאן מדברים האמת.
כי את יודעת, כל אלה שמדברים כל הזמן פקה פקה ששה ששה, זה דיבורים, איך אומרים? אנחנו אומרים את האמת, ביבי לנתניהו לראש ממשלה, אנחנו זכינו, נכון, פרידה? בטח, אני כל יום רואה אותו, זה בקופסת פרומייקה, זה איזה איש יפה יפה, הוא זה מדבר כל כך טובה טובה, הוא ממש מנהיגה. את חייבת ללמד אותו עברית. אתם יש לכם. פרידה מדברת עברית, תשמע לך, פרידה מדברת עברית כמו מרב מיכאלי. את לימדת מרב מיכאלי עברית? זמת לב, הוא מנהיגה טובה. אני חייבת אבל כאילו להגיד משהו, כן, אני קיבלתי, א', חסמו אותי הרבה בפייסבוק אחרי הפוסט שהעליתי עם ביבי ושרה. לא רגע, תסבירי, מי חסם אותך? מי חסם אותך, חברים מהתעשייה? חברים, לא, אנשים בפייסבוק שקיבלתי מלא הודעות בפרטית והגיעו אליי לטלפון הנייד ואמרו לי שעשיתי טעות חמורה וכן, אבל אני לא התייחסתי וזה בסדר, אנשים יכולים להגיד מה שהם רוצים. מה זה טעות חמורה? כאילו, מה עשית? טעות חמורה שכביכול יצאתי קבל עם ועדה והצערתי שאני מאוד אוהבת את הבן אדם הזה, שזה בסדר, אני לא רואה בזה משהו רע. אבל הם גם פנו ל... בקירתנו, את נמצאת בתוך דיקטטורה, אם לא שמת לב, ואנחנו נעשה הכל שזה ישתנה. כרגע יש דיקטטורה... תמר זנברג הצלמה עם יאים בקבר של יאסר ערפאת ולא אמרו לה כלום, לא שלחו לה כלום. לא, שלחו לה הודעות, הודעות חיזוק, כל אחר, אלה ששלחו עכשיו לסיוון את ההודעות, הם שלחו לה הודעות חיזוק על הביקור, והיא עולה כל שנה, היא עולה, אתה יודע, לקבר, יש להם עניין גם רפורמי בקבר כנראה. אבל בגדול, סיוון, המצב בכלל לא משמח ומעודד שמישהי מעלה פוסט תמיכה במנהיג, שלדעתה הוא טוב וראוי, והיא מקבלת הודעות מ... ואגב, גם הודעות שלא קיבלת, והיו בטח שיחות סלון ושיחות מסדרון. כן, אני בטוחה, אני בטוחה. תספרי לי על זה, אני כבר יודע הכל, ובוואטסאפים הפנימיים של השחקנים וכל מיני כאלה. כן, נכון. כן, אבל אנחנו ננצח. אבל מני, אבל אני חייבת להגיד לך שהוא כל כך מעריך אותך. ראש הממשלה כל כך מעריך אותך. אותי באופן אישי? כל כך אוהב אותך. בנימין נתניהו, אותי? אנחנו יתנו לדבר עליך באופן אישי, מני. והוא כל כך מעריך אותך. זה כל כך לא ברור לו מאליו, שהוא יודע גם כמה אנשים בתעשייה הזאת כן אוהבים אותו, אבל פשוט הם מפחדים להביע עמדה. כן. אני רוצה לי בהקשר הזה להגיד קודם כל תודה לבנימין נתניהו שאוהב אותי ומעריך אותי, שזה מחמם את הלב. ואכן אני עושה את הדברים, אני מעולם לא קיבלתי שקל מאיש, אפילו דחיתי גם כל מיני הצעות. אני עושה את הדברים באמת מאהבת ישראל, מתוך האמת שלי, ואני משלם קורבנות באהבה גדולה על האמת שלי, והתמיכה שלי בנימין נתניהו היא לטובת עם ישראל קודם כל. היא לטובת עם ישראל, ואני אמרתי את זה גם, כתבתי את זה פעם פוסט, ברגע שמישהו ישלם לי על הדעות שלי, זאת אומרת, אני אעשה גילוי נאות בגודל הראש של עודד בן עמי, ככה כתבתי, אני זוכר. אבל... ויש לה גם גיס שאנחנו, יש לה לא גיס, כאילו חם, החם שלה זה מישהו שאנחנו מאוד אוהבים, השדרן מינו בר, נכון? מלך, מלך. אם הוא צופה בנו זה אחד האנשים האהובים עליי, רק שתם. לא רק עליך. הוא גם עליך? עליי. איזה איש יקר, איזה איש. רגע, שנייה, שנייה, בואי נלך, רגע, את רואה אותי רגע, שנייה, כי זה מאוד מתחבר למינו בר. מאוד מתחבר למינו בר, כי מינו בר הוא גם אחד מהאנשים שמשווקים, וקוראים בעצמם, וקוראים לאנשים לקרוא את ספר דברים. את ספר דברים בקריאה... הקדוש. הקדוש, גם סיוון בעצמה, זה עשה לה שינוי בחיים. סיוון בעצמה. והקריאה הזאת היומית ובשבתות במיוחד בספר... והיית לספר את הסיפור שנייה, רק נגיד, בעריכתו של הצדיק האהוב והיקר, יושיעה יוסף פינטו, שהשם הדיף... רפואה שלמה. רפואה שלמה, אמן, כמה האיש הזה צדיק, וכמה האיש הזה אוהב את עם ישראל, וכמה הוא עושה בשביל עם ישראל. והוא גילה את הסגולות בקריאה בספר הזה, ספר דברים, כמו תהילים, ממש. כמו תהילים, ממלא סגולות גם בסוף הספר. וסיוון, תספר לנו על הקריאה בספר. בבקשה. וואו, אז קרה לי נס, נס מאוד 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 גדול בלידה. ככה, שישי שבת לקחתי על עצמי לקרוא ספר דברים. סיימתי לקרוא, יום ראשון היה לי ירידת מים, צירים, הגעתי לבית חולים.
אני נכנסת לחדר לידה, יש מצוקה מאוד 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 קשה לעובר, הדופק ירד בצורה ממש, כן. נכנסו מלא רופאים ואז אמרו ניתוח חירום, מינו חמי היקר ישר דיבר עם, עם הרב פינטו שבאותו זמן שעה במרוקו. זאת אומרת, הסיכוי שהוא באמת יענה אותו רגע להודעה היו די קלושים. והוא כן. באמת דקה אחרי זה שלח לו הודעה קולית, ואני פשוט אני מצטטת את זה, כי הוא אמר את זה ככה, רפואה וחיים, חיים, והכל כאילו הולך להשתנות, כל כך הולך להשתנות על פיה. הוא שם את זה על רמקול, לעיני כל הרופאים שהיו שם, ובאמת לא עבר כמה שניות, ביטלו את הביטוח חירום, הדופק עלה, ותוך חמש דקות ילדתי לידה. נס, איזה נס. הרב, וחבל שבדיוק הסתיים לנו הזמן, בדיוק, הרב יושיעה יוסף פינטו, אתה צדיק, אהוב ויקר, ועכשיו הרי קיבלנו עדות מנס גלוי שבזכותך, בזכות התפילות שלך, בזכות הקשר שלך, הקדוש ברוך הוא. נכון, ובזכות בורא עולם. תודה רבה. סיוון, תודה. סיוון פרידה, אני אוהבת אתכם. אוהבים אותך מאוד מאוד, בהצלחה ונהיה בקשר. תודה רבה, תודה, תודה, ביי, ביי, יום טוב, ביי, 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 ביי. איזה באסה, בדיוק באמצע סיפור. אבל אתה יודע, יש דברים שנגמרים בדבר הכי חשוב. נכון, זה היה, הגענו לפיק, לשיא, ומילנו רק אפשר לרדת, אז ירדנו לפרסמות. חוד. הבוקר עם מני אסייד. תודה שחזרתם לראות את יוסי וידר, ואני סתם מפריע. וידר, מה דעתך? לראות פרומו של אילת מה? אני משתוקק, אני משתוקק. אתה בפרומו. עולה הערב, התוכנית אילת מה. בוא נראה, אולי אני שם, אולי אני לא, לא יודע, בוא נראה פרומו. שלום חברים, תוכנית הסאטירה הימנית אילת מה חוזרת, והפעם עם שחקן חיזוק משמעותי, שהגיע מ... נו, מני, מני, באמת, אנחנו מצלמים פרומו. הגיע הזמן שתתקדם משנות ה-80 ל-2021. בסדר, אוקיי, אוקיי, מה אני צריך להגיד? אני חייב פרומטר, הבנת רונית? לא, לא, לא צריך, אני אגיד. לטמה חוזרת בעונה חדשה, יותר ימנית, יותר נועזת, יותר בועטת, יותר עצבנית, יותר משכנית, יותר... מני! ראית, זה שמאל, מפספס, השמאל מפספס כל הזמן, אני בימין זה עובד, שמאל לא עובד. שמאל לא עובד לי, אף פעם לא עובד, לא עובד אף אחד. שמאל, בעיה. תודה רבה, שמאל לא עובד לי, לא עובד לי, שמאל, מה הקטע שזה חמש אבנים, אני הייתי, אני מומחה בחמש אבנים, ובאמת, נשבע לך בפרומו, הייתי צריך לתפוס, ולא, נפל לי באמת, כי זה שמאל, אני שמאל, אני יצא, אז נפל לי, וזה יצא לי ככה, טבעי. ואגב, שמאל לא עובד גם לאחד היוצרים הפורים, והטובים שיש לנו, עוד מימי החרצופים, שאז הוא היה בצד השני של המפה, אבל לא עשה עבודה מדהימה, כי כישרון אפשר לקחת גם לא למי שבשמאל. קבלו את טל גלעד, יקירי ושותפי, אני הצטרפתי אליו לכתיבה של אטמה. מה שלומך, טל גלעד, אחינו? בסדר, ברוך השם, מה שלומכם? אהלן, טל גלעד הגדול. איי, וידר, מה שלומך? שנים רבות. יא אללה, אתה יודע, בדיוק מה שרציתי להגיד, שטל גלעד כתב סאטירה ימנית, זה ממש, ממש לא היה מקובל. והוא נאמן לזה הרבה שנים, הרבה שנים. טל גלעד הוא כל חשוב לימין. אתה יודע, אך שנייה, אני רוצה לתקן, רק באמת דבר אחד, מה שאמרת לגבי החרצופים, אני גם אז לא הייתי בצד השני. באמת? לא? כן, לא, לא, אני תמיד הייתי פשיסט וגזען. כמונו, גם אנחנו פשיסטים נאמנים לדרך של מוסוליני, גם אנחנו. לא, אבל אתה עושה עבודת קודש גם בפוסטים שאתה מעלה, באמת. תמיד אנחנו רוצים לאמץ עוד אנשים רעותים לימין, אבל אתה לא, אתה בימין מזמן, אז זה בסדר. למרות שנאלצת אז לעבוד בחרצופים, כי זו פרנסה, אין מה לעשות. לפעמים אין מה לעשות. נכון, בדיוק, כן. כן, אבל אתה מבין, אני מזהה את הכישרון. רגע, ואני עבדתי עם טל גלעד, פעם אחת בחיי לפני כן, כשביאיר לפיד, אתם זוכרים את יאיר לפיד, הייתה תוכנית כזאת, היום הוא חושב שהוא פוליטיקאי, הוא מנהיג, הפעם הייתה תוכנית ליאיר לפיד, וכתבתי את הפינה של שלום, ואת הפינה של רותם וענת, ואת הפינה ביחד עם טל גלעד,
של הגנור הזה עם הבובה, שכחתי איך קוראים לו. שוקי והבובה, כן. שוקי והבובה. כן, שוקי ו... אז, כן. בדיוק, אז גייסו מומחה לבובות, מומחה לכתיבת הומור לבובות את טל גלעד. אתה זוכר? אני זוכר, אני זוכר. וואו. זה שמדבר מהבטן? כן, זה שמדבר מהבטן, בדיוק. פתאום קוראים לזה בעברית לדבר הזה. נו, טל גלעד, איך אתה מתרגש לקראת העלייה הערב של לטמה? בוודאי, מתרגש ושמח מאוד. אתה יודע, אחרי דרך ייסורים שאנחנו עברנו במשך שנים, גם לפני העונה הקודמת וגם לפני העונה הזאת, שחשבנו שהיא תעלה כבר באוקטובר, נובמבר, וזה נדחה, נדחה, ובסוף הגיע סוף סוף הרגע שאנחנו עולים. ואנחנו מאוד מאוד שמחים ושמחה גדולה, ולטמה זה באמת הפרויקט שהכי נהניתי בו אי פעם בכל העבודה שלי כתסריטאי בכל השנים. אוי, יפה, אני מקווה שתמשיך ליהנות גם איתי, אחי, אני לא רוצה להרוס. אני מאוד נהנה איתך, אח שלי, ברצינות. עכשיו, אם אנחנו כבר מדברים על זה, הרמת כתיבה שלך זה משהו אחר, אתה יודע, זה באמת שמחה גדולה וזכות גדולה שיש לנו בלטמה לעבוד איתך. תודה רבה, תודה. באמת, כן, כיף גדול. כן, אני באמת שמחתי להצטרף למפלגה, לליכוד, לא, למשפחה, ממש, לטמה זה משפחה, כן. החל מהעורכת קרולין האהובה, דרך ההפקה והשחקנים המדהימים, והכותב שמייסדי לטמה, כמובן, טל, אני באמת נהנה לעבוד איתכם, מרגיש שאימצתם אותי אליכם כבן משפחה, ומאחל לכולנו ביחד, בעזרת השם, להביא סאטירה נשכנית, עוקצנית, חודרנית ואמיתית. ומצחיקה. הכי חשוב. בעזרת השם, כן, נכון. אז עוד כמה מילים, אתה מתגורר בחול, נכון? בסלובניה או סלובקיה? בסלובקיה, כל העולם מתבלבל ביניהם. בסלובקיה. כן, סלובקיה. נאלץ כרגע להיות כאן. כן, כי אי אפשר להגיע לארץ, אתה יודע, אני כבר חודשים רבים תקוע פה, ואני מקווה... מה המצב שם? חכה שנייה, ביבי אמר שהוא אוהב אותי מקודם, נכון? ביבי אמר שהוא אוהב אותי, אני אנסה לסדר בוועדת חריגים, מטוס מיוחד לטל גלעד, שיבוא ליום צילומים הבא. ביבי, תתניע את המטוס. אני מיד מטפל בזה, טל. אנחנו לא נירגע שלא תהיה על ידינו כאן. האמת שאני מחכה שטל יגיע לתת לו חיבוק. כי אני בדרך כלל מחבק אנשים שאני עובד איתם צמוד, והפעם זה יהיה חיבוק אמיתי, ולא החיבוקים הצבועים שיש בתעשייה. אמיתי, אבל חיבוק של מחוסן שני, אחרי חיסון שתיים. רגע, אבל שאלה מתבקשת, אולי ביבי ישאל אותך, ספר לנו קצת על הקורונה שם בסלובקיה. הקורונה פה, תשמע, מכיוון שאין לנו כאן ביבי, אז פה עדיין המצב כמו בכל אירופה, אתה יודע, אנשים... מתחננים לזה שיגיע לפה החיסון, אבל אין פה. אנשים בארץ לא יודעים להעריך. ברצינות אני אומר לך, לא יודעים להעריך בארץ. פשוט מה שיש לנו בארץ זה ענק, זה נס, זה דבר גדול. רק, אתה יודע, מתרגלים מהר מדי לטוב ומסתדרים על זה. ואחי, תודה רבה באמת, כי פשוט... נגמר לנו הזמן לצערי, אבל אנחנו נראה את התוצרת שלך ושל עבדך הנאמן, עבדכם הנאמן הערב ב-10 בלילה בערוץ 20. ובהצלחה גדולה. טל גלעד, בהצלחה לנו, ושהשם יברך אותך, ואני מקווה לראות אותך במהרה בארץ הקודש, מחוסן. אני חבק אותך, גם לי חיסון אתה מקבל חיבוק. בעזרת השם, תודה רבה. תודה אחי, תודה רבה, בהצלחה. ביי ביי. להתראות, ביי. הרסמות. ונעבור לפרסומות. אנחנו באוויר, אנחנו פשוט נכנסים. מני, מני, יש פה הפתעה, יש פה התרגשויות. התרגשויות מטורפות. אני ידעתי, הייתי בסוד העניינים. הגיע, אני יודע, אני חייב לפרגן, כי אין לנו זמן לפני ההפסקה, אבל שחר ויטונסקי... נכדפק עכשיו בדלת. שהיה פה אצלנו, ראיינתי אותו על הכישרון המדהים שלו וזה, והוא בא הפתיע אותי לתוך האולפן. ותראו, תראו, תראו איזה הפתעה. שימו לב. יאו, הרדי, אני מתרגש. בואו נראה, רואים את זה. אבל בצד ש... רגע, אני חסס. אבל רואים רק... וואו, רואים רק זה... תראו, תראו, אתם רואים? אפשר להשאיר את זה ככה, שאני... איזה מדהים. עכשיו תראה את השני. איזה אחד, שים איזה שר. זה אחד, תראה את השני. וזה השני. איזה מדהים. תראו, הרב יושיהו, אהוב עליי, יושיהו יוסף פינטו,
בצורה, בענק, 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 וואו. אז אנחנו נדבר על זה. יש לנו הרבה מה לדבר על שחר ויטונסקי הענק שהפתיע את מני, וזה יקרה פה מיד אחרי הפרסומות. וחוזרים עם ההפתעה הזאת. וואו, וואו, וואו. איזה התרגשות! אהלן, חברים, מי שנשאר איתנו הולך להרוויח משהו יפה, שימו לב, אנחנו נראה את זה לפני הפרסומות והחדשות, ואני אראה את זה עכשיו יותר ברור, שימו לב, מה קיבלתי במשלוח מיוחד, שימו לב, ציור ענק, הנה, הנה, טוב, רואים, זה ציור ענק ויפהפה שלי, יפהפה, אני מחמיא לעצמי, הציור, הצייר מצייר יפהפה, לא יודע את מי, אבל יצא לו אותי, תראו איזה יופי, חכו שנייה, חכו, חכו, זה עוד לא הכל, זה עוד לא הכל, רגע, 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 שימו לב, לאיש שאני הכי אוהב בעולם, הרב יושיעה יוסף פינטו, שימו לב איזה גודל של תמונה ואיזה דיוק, איזה מדהים. רגע, נזיז לפה כנראה. תסתיר את עצמך. אני מסתיר את עצמי, אני אין לי בעיה להסתיר את עצמי, שהרב לפניי, הרב מגן עליי, ואני אוהב אותו, ואני גם מאוד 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 אוהב את הצייר שהגיע מהרצליה, ועשה לי הפתעה מטורפת, ותיאם את זה עם דבורית וידר ועם יוסי וידר, והנה הוא פה לידי. הוא השתלט לוידר על המקום! אהלן, שחר ויטונסקי היקר. איש יקר, כבוד, כבוד גדול. כבוד, מה, וידר קם? אמר, שיב אותו, זה כמו בית כנסת מרוקאי עם השם על הכיסא. וידר קם, נותן לך ישר לשבת. כבוד, כבוד. תספר לי בכמה מילים, כאילו, קודם כל, אתה צייר, אמרתי לך את זה בשידור שריינתי אותך לפני שבוע, שבועיים, שאתה צייר מדהים וזה, אבל כשבאת הציורים בגודל הזה, עכשיו אני כאילו קולט עד כמה אתה מדהים ומדויק, וזה פשוט... כמה זמן לקח לצלם את הדבר הזה? לצייר את ה... אותי נגיד? בערך 30 שעות. וואו, בטח על האף לקח לך איזה 12 שעות רק על האף. ואת כבוד הרב? קנה בערך 30 שעות ממוצע לצייר כזה. 30 שעות, שמעו, ו-30 שעות של עבודה, זה המון, זה לא, זה נשמע כאילו, זה המון, זה 30... זה לא בבת אחת, לא ברצף, אבל... אחי, אתה כישרון אדיר, באמת. תודה, תודה. ואתה אומר שאת התמונה של הרב, זה מוצעת למחירה, למי שרוצה, והתרומה הולכת לכל מה... נכון. למה שנחליט, זאת אומרת, למשפחות בפזוקה. אז חברים, מי שרוצה לרכוש את התמונה, עכשיו אני אראה אותה עוד פעם ככה, אני מקווה שירו... רואים משהו? כן. רואים? אוקיי. תמונה של הרב האדמו"ר ישעיהו יוסף פינטו הצדיק. מי שיהיה מעוניין לרכוש את התמונה הזאת, כל הכסף יתרם לצדקה בשם הרב הצדיק, שזה החיים שלו, צדקה וגמח. אז עשית לי את היום, באמת, ואתה לא הולך מפה... זאת אומרת, אתה קם כווידר ומסמן לי, מה איתו? שקום כבר, אני רוצה לשבת לסתם. אתה לא הולך מפה ככה, אתה יכול להיות הביתה לשתות קפה ולאכול איתנו פיצה, נראה לי ש... חשבתי שאתה שליח פיצה שהגיע, וזה... אז תודה רבה לשחר... רגע, לפני שתעזוב, אנחנו נראה קודם קליפ יפהפה לפני המרואיינים הבאים שלנו, תומר ודלית יונה, שאתה קליפ מדהים, אתה יכול לשבת פה ולראות אותו, ובזמן הזה וידר ילחם איתך, יריב איתך על הכיסא הזה, כמו ב... אני אעשה עם הטוף, כמו הגננת, משחק הכיסאות. אז כבר חוזרים אחרי הקליפ היפה הזה. הנה אופוסי שמן הלז השתיק אותה וגועץ יסג הפאור הנה אופוסי שמן הלז השתיק אותה יחר יסטוז איתאור הנה ניסיך יבן ספרק שגור תגור תלף יסוד הפאור Mine oposi se mi azisti pota e goetsi sagafao Tore o tero plasma tu cosmo e a mena ise si Megaliteri agapi apolles romo ise si Tore o tero plasma tu cosmo e a mena ise si Sí
שוב קם ליום חדש, רגיל כבר אל החושך. המכתב ההוא שמעולם גם לא נשלח, מרגעים של אושר. לא שוכח את הלילה הראשון שבו נשבענו עד הנצח. אם היית יודעת מה היה אז בלבי, רציתי לספר לך. ערב חג היה, שלחתי פרח, קראתי לה אשתי. אלוקים, אם רק ידעתי קודם שהיא לא בשבילי. ערב חג היה, שלחתי פרח, קראתי לה אשתי. היא מגלה את מה שלא חלמתי שיש עוד בליבי. Πλάσμα του κόσμου για μένα είσαι εσύ. Είμαι καλύτερη αγάπη από όλες, μωρό μου είσαι εσύ. Ερετ χάγκα για σαλάχτη πέρα, καράτη λάριστη. Είναι καλά έτμα σε λόχα λάμπη, σε γέσο πελίβη. וואו, וואו, כמה שנהניתי. כמה טוב יש שם, התמונות האלה שהגיעו אליי, הציורים המדהימים. עכשיו השיר של דלית ותומר יונה, ששיר יפהפה ונוגע ללב. אתם איתי על הקו, תומר ודלית, דלית ותומר? בוקר טוב. אהלן, בוקר טוב. ולפני שאנחנו נדבר, אני רוצה לקבל פה חוות דעת משימון פרנס על השיר שלכם. בבקשה, שימון. כן, כן. אני רוצה לומר מספר מילים על תומר ודלית. תומר למשל התחיל את הקריירה שלו על בוזוקי, עבר לסוזוקי, קנה מזדה יד שנייה, כן. והיום הוא חונך BMW כמו שראוי לזמר ברמה שלו. ודלית לידו, והם נותנים לנו קצת נגיעה יוונית עם פסטורליות. כן, כן. תודה לשימון פרנס. יוסי, הבאת את זה בול, אני אגיד לך למה. אני תמיד צחקו עליי כשהייתי ילד, כי אני ג'ינג'י, שאני שימון פרנס. אז עכשיו החזרת לי את זה, עשית לי פלשבק כזה. כן, סגירת מעגל. מה שלומכם? זוג אהוב, באמת. אנחנו חברים הרבה זמן, ואני עוקב אחריהם, אחרי העשייה שלהם. והנה, רואים לך את התוצרת. מה זה? זה שיר מקורי? זה שיר שבעצם לקחנו לחן נורא ישן וקלאסי יווני. וכתבנו לו מילים בעברית, ושילבנו אותו, כמו שאנחנו עושים בפרויקט הזה של יאסו טיים, בעצם דלית שרה ביוונית ואני בעברית, עשינו לו עיבוד חדש והכל ומרענן, וזה שיר נורא נורא ישן ומוכר, שנקרא ימינה איססי ביוונית. יצא מעולה, תדעו לכם, יצא מעולה. זה מצולם בים המלח, לפי הנוף אני רואה. נכון, נכון. ים המלח. תראה מה זה, הם משקיעים, נסו עד ים המלח לצלם קליפ. אנחנו מקסימום, אם נצלם קליפ, זה מקסימום קירת ים, דעת ממוצקין, ככה חוצים את הכביש. אבל העניין הוא שאצלכם הכל יוצא יפה בטבעי. אתם גם נראים טוב בטלוויזיה, אתם נשמעים טוב. תודה, תודה רבה. לא, נשמעים, את נשמעת יותר טוב, ועכשיו אנחנו, יש הוכחה חותכת שאת נשמעת יותר טוב מכולנו. גם מתומר שהוא נשמע טוב, אבל את נשמעת הכי טוב. רגע, אני מסכים. איזה בעל מפרגן, אתה רואה? אתם זוג גם בחיים. ברור שהם זוג, מה זאת אומרת? נכון, אנחנו בעל ואישה, כן. אז זהו, אז אתם סובלים מה... אני לא יודע אם אתה זוכר, אבל אנחנו נפגשנו כמה פעמים בהופעות ובאירועים. פעם אחת היית איתנו בנהריה, בבית מלון בהופעה, ואנחנו די מכירים, אבל אולי קצת... כן, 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 לא, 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 חס ושלום. אני רק רציתי להגיד לך ש... אתה דומה לי בזה שאתה עובד עם אשתך 24 שעות ביממה, וגם אני, ואנשים נכון, שואלים איך, איך זוג
אז אולי נשמע את ההסבר כן. שלכם, איך זה לעבוד עם בת הזוג. אני גם עבדתי עם אשתי, אני בחלת תקופה. אבל כן, אבל תענו ליוסי, תענו ליוסי, איך זה באמת. זהו, אז ספרו לנו איך זה... צמודים בעבודה שלהם, איך זה באמת. אצלנו אין חלת, אצלנו אין חלת. זה כל הזמן ביחד, זה לטוב ולרע, זה גם אם אנחנו מתווכחים, וגם אם אנחנו לא מסכימים, וגם אם אנחנו מסכימים, זה עבודה מאוד קשה. לא הכי קל כל הזמן להיות ביחד, אבל זה מאתגר, אין ספק, ואנחנו מוצאים, משתדלים להוציא את הכי טוב שאפשר בתחום שלנו, כמובן. כמו שהבנתם, כבר אין לי הרבה בריאות, אבל... כן, אני יודע, לא, אתם מצחיקים עכשיו, הוא עזוק, כרגע הוא עזוק, אתה יודע, כאילו, אני מכיר את היחסים, לא, אז אתה, רגע, דלית, מאיפה היוונית את, כאילו, את ממוצא מרוקאי, נכון? נכון, אני מרוקאית, אבל ליוונית האמת... נחשפתי, לפני שנה האמת התחלנו את הפרויקט הזה, שנחשפתי לשירים האלה. וואו, תוך שנה את כבר כמו גליקריה. בתוך שנה היא הפכה לגליקריה, תראה מה זה, זה פשוט לא יאמן. אבל תקשיב, יש להם שירים כל כך יפים, כל כך מרגשים, יש שם שירים, הכרתי פשוט עולם, עולם של שירים מהממים. אז ככה, כל מה שמוצאכם ביניי, אני ישר לוקחת לאוסף, ופשוט לומדת. איזה יופי, ורגע, ו... והאדון שלצידך, אישך, איך אומר, פמיניסטיות, אישי, אישי, לכי לעזאזל, מה אישך, מה זה אישי פרטי? בעלי, בעלי, נו באמת, בעלי איש. אז זה בעליך היקר, כן, בעלי. בעליך היקר, תומר, אתה איך אתה עם המוזיקה היוונית, אתה התחברת בעקבות האישה, או שאתה גם מחובר לדבר הזה, לז'אנר הזה? אני ניסיתי לשכנע אותה לפני שנה, היא לא כל כך רצתה, כי אני ידעתי שאני בעצמי לא ישיר יוונית, אין סיכוי. מזל שהצלחת, רק שתדע, מזל שהצלחת לשכנע אותה. מזל שהצלחתי, נכון, נכון, אבל אמר לזכותה שהיא לוקחת כל פרויקט ועושה אותו ממש עד הסוף בצורה... אבל אתה רואה שאמרתי לך לפני כן שלא תמיד אנחנו מסכימים על דברים, ושהוא אמר לי, דלית, בואי תשאיר ביוונית, זה, הקהל אוהב את זה, אני אשאיר בעברית, כאילו, יש הרבה ישראלים שאוהבים את המוזיקה היוונית, ואין יותר טוב מלשאיר גם יוונית וגם עברית, שזה בעצם השפה שלנו פה. האמת, אתם, זה בטיימינג מצוין, כי המוזיקה היוונית קצת נעדרה לאחרונה והיא חסרה בארץ, כן? נכון, נכון. ההרכב הזה, יאסו טיים, לקחנו באמת נגנים ממש מקצועיים ומוכרים, שמלווים אותנו בכל הפרויקט הזה. לצערי, התחלנו אותו וממש נכנסה קורונה באותה תקופה, אבל השתדלנו להיות יצירתיים ועדיין להמשיך לעשות קליפים. זה לא מונע מאיתנו להמשיך, כן. ברור, בואו, אנחנו מדבר. רגע, המופע שלכם מורכב גם משירים ישראלים או רק משירים יוונים בעברית וביוונית? יש אותם ביוונית ועברית. בישראלים, כן. לא, אבל הם שרים שירים שהם גם קאברים? ישראלים? אנחנו לוקחים שירים שהם ישראלים וכותבים להם ביוונית. יש כותב בארץ שקוראים לו יוני, כותב מעולה, יוני יטרו. הוא גם משדר ברדיו דרך אגב. והם בעצם כותבים את הטקסט היווני לשירים בעברית. זאת אומרת, לקחנו למשל, אנחנו מוצאים בקרוב את השיר אלף נשיקות של יורם גאון, בחצי יוונית וחצי עברית. אז אנחנו רוצים לשמוע טעימה. אפשר לשמוע טעימה בלייב? בוזוקי, אלף נשיקות עם בוזוקי, זה נשמע מעניין. למשל, עשינו את השיר גם של עדן בן זקן, אתה החיים שלי. איזה יופי. רגע, תומר. כפיים, בטח. די, מזכירת יסמין לוי, שזו מחמאה לדעתי. מזכירת יסמין לוי, כשהיא שרה ככה ב... עכשיו אני רוצה לשמוע את תומר בתאימה קטנה. תומר, הבמה שלך. איזה שיר היית רוצה לשמוע? מה שתשיר, אנחנו נקבל זה באהבה גדולה, כנהוג אצלנו בטברנה, הכל באהבת חינם. אתה מצחיק אותי, אני ממש לא יכול, אני מודה שאני מתרגש בכל זאת בשיחה הזאת, ולמרות שאנחנו מכירים טוב את מני, זה עדיין מרגש, ולכבוד לנו באמת להתארח ולדבר, ואגב, רציתי להגיד, בהצלחה מאוד מאוד גדולה מני בתוכנית הערב, שמעתי שלך כאן תוכנית ממש חזקה ומצחיקה, אז בהצלחה בתוכנית לטמה. בערב בחוץ 20 בשעה 10, רגע, ושנייה, דיברתם על אלף נשיקות, נראה לי יורם גאון רוצה פה להגיב.
שלום, בוקר טוב לכם, זוג מדהים. אני מתרגש מאוד לראות את היופי הזה עם הצליל הזה, זה פשוט נהדר. נהדר. יו, כמה תיאטריה, אורם גאון. וואו. וידר זה כל מה שתבקשי, זה וידר הופך להיות. הוא כמו, נו, ברבאבא. פשוט מושלם, נשבעת לך שאני מרגישה שהוא מדבר איתנו. תודה רבה, תודה רבה. אז התחלתם כבר, חזרתם לי איזה כמה הופעות, או שעדיין... מתחילים לסגור לדעת עכשיו. כן, מתחילים לסגור עכשיו, ונאלצנו גם להיות יצירתיים, אתה יודע, גם בכל השנה האחרונה, ואתה יודע, בדרך כלל, אם אתה אמור לחכות למארגן שיארגן, וזה לא קורה, אז אתה צריך להיות המארגן. אז הפקנו לעצמנו מה שנקרא אירועים, ואני אתן לך דוגמה. אנחנו שבוע הבא מופיעים באילת, בסוף שבוע מיום רביעי עד מוצאי שבת, במלון יו קורל ביץ', שבו בעצם לקחנו את כל ההפקה עלינו, הבאנו עוד אומנים יחד איתנו, ופשוט ברגע שהפכנו להיות המארגנים של עצמנו, אז אנחנו גם יכולים לשיר שם. אז, איזה יופי. אחלה רעיון. ככה בעצם רעיון. עשינו בשנה האחרונה בעצם, והצלחנו לפחות, אתה יודע, מה שנקרא להגשים את עצמנו על הבמה, על כמה שאפשר לקרוא לבמה במה שהיה, אבל השתדלנו ביותר. כל הכבוד, כל הכבוד. מה זה מועדים לכם? כל היופי שבזה שבהפקה שלנו, אנחנו סוגרים הופעות מתוך מופע שאנחנו עושים שם, וזה מה שכיף. אנחנו נחשפים לעוד ועוד אנשים ועוד קהל שמתחבר ואוהב את המוזיקה הזו. בלי ספק, ואני מבקש ומאחל שיחשפו כמה שיותר אנשים למוזיקה, ההופעה שלכם הנפלאה ו... נעמתם את זמננו. אבל אל תוותרו לו, יורם גאון אל תוותר, לפחות שיסיים עם 1,000 נשיקות, ויחתום את זה ככה, תומר היקר, אני אשמח שאני אצטרף אליך ב-1,000 נשיקות, ככה ברקע. יאללה, נו. אז יאללה, ביחד? אני בקטנה. נשיקה ראשונה, על מצחך הלבן. כמו כתר באמצע מותך, וממנה יצאו בשפעת זהורן, וחרוזות, נשיקות, נסערך. עכשיו אתה, אתה יודע, כותרת פנינים. תן לי אורם גאון. אז תן את הפזמון ונסערך. תראה, אני תמיד אומר, אצלנו בקזבלנקה היה כבוד לבלעדיו, ופה יש כבוד לזוג המדהים. כבוד גדול. בלי ספק. תודה רבה לתומר ודלית טיונה. תודה רבה. עלו והצליחו. תבורכו באהבה גדולה. סמכו את עם ישראל. תמיד. אמן. בשורות טובות. תודה רבה. איזה זוג חמוד הם. והגענו לפינה האהובה עליך, יוסי וידר. הישראלי היפה מאוד. הישראלי יפה אחד כבר היה פה. התחלנו עם ישראלי יפה מאוד בבוקר עם... יהודה משי זהב, והמשכנו עם ישראלי יפה שהפתיע אותנו עם הציורים המדהימים. ועכשיו נעבור לישראלי יפה, שתפרנו לו את הפינה כמו שצריך, בוקר טוב אפילו כמעט, רגע, תכף צהריים טובים, ליקירנו דניאל לויט. בוקר טוב. בוקר טוב מאוד, דניאל. בוקר טוב. מה שלומך, דניאל? בסדר גמור, קצת לחוץ, הרעיון ראשון ברדיו. הרעיון ראשון, זה בטלוויזיה, אבל לא, אחי, בקטנה, אנחנו כמונו כמוך, הלוואי והיינו כמוך, האמת. אנחנו פחות מהמרויינים שלנו, בטח מהישראלי היפה. אנחנו שואפים להיות כמו הישראלי היפה, אז אנחנו צריכים להתרגש, לא אתה. בגדול, תספר לנו על מה שאתה עושה, תראה איזה דברים הוא עושה, הבחור הזה, בכל מה שנושא, להצלת חיים, להצלת חיים. עברתי קורס חופשים של מגן דוד אדום. ואז הראיתי את הרעיון, נכנסתי נעליו של אזרח פשוט מהשורה שחס וחלילה כל איזשהו משהו בבית לחד לי מקיריו, ובמחי הכי גרוע מה שיקרא דום לב שמצריך החייאה, ובעצם מתקשר למוקדן אמבולנסים, והמוקדן מדריך אותו איך לבצע החייאה, אבל המוקדן פיזית לא יכול להראות איך עושים את זה נכון. אז ברגע שמודן מסביר משהו, השאלה אם בצד השני הוא עושה את זה מדויק ונכון. עכשיו, הרעיון הוא, ואם עושים דברים הנכונים, לא שזה יכול להזיק, זה פשוט לא יעזור, זה כמו שלא עושים. אז בעצם הסדנאות האלה, זה חרבים לקוט, ממש חינמות בזום, שאני מחדד איך בעצם
מה הכוונה של המוקדן שאומר, תעשה איסור אלה, תבדוק נשימה, דברים כאלה. וגם הדגש הכי הכי חשוב, שאם אתה לא יודע, אם אתה מלחץ ואתה לא בטוח, אתה לא רוצה, הכי חשוב זה להשאיר את הדלת פתוחה של הבית, ואם אפשר אפילו לחכות בחוץ, האמבולנס יגיע, יש מקומות שהאמבולנס לא מכיר, או זה מקום קשים להגיע, ודברים מבזבזים, אז האמבולנס שאומר צריך למצוא את, את, את המטופל. אז ההדגשים שלי, מה שקרה לאנשים שנמצפים, זה הדברים האלה, ממש כאילו, אני לא מכשיר אף אחד. אז את כל המידע הזה אתה מביא לאנשים בבתים, או איך אתה בקשר עם הקהל? לא, לא, זה רק בזום, זה השערה בזום. זה לא מידע שהוא מכשיר אף אחד להכשרה מסוימת לרפואה דחופה, בטח לא להגשת עזרה ראשונה, זה נטו, כאילו... איך להשתמש בשירותים? איך להשתמש בשירותים של המוקדן של מד"א, כאילו? בדיוק, ברגע שמוקדן מדבר איתך בטלפון, אז בטלפון, אתה לא עכשיו איתו במצלמה. הדבר הכי מקלם שוחות, הוא מעשים אותי על רמקול. עכשיו, מה הסיכוי שאתה באמת יודע למה הוא מתכוון, ותשימו לב, או תשים יד חזקה לחדשה, לא כולם יודעים בדיוק את הטכניקה הנכונה, אם אתה יודע טכניקה נכונה של איסורי לב בהחייה, אתה יכול ממש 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 להציל חיים. יש לציין שבדום לב, אחרי 6 דקות, אם אין דם שזורם למוח, זה גורם למוות מוחי. שכמעט אי אפשר להפעיל מישהו מזה. כן. רגע, זה יוזמה פרטית שלך? כן. אתה רואה למה אתה ישראלי יפה? יוזמה פרטית שלו, חינמית, הוא החליט שעם ישראל, רבים מעם ישראל, אין להם רמת מוכנות כזאת למקרה חס וחלילה של התקפת, התקף לב, דום לב וכאלה, והם לא יודעים גם, לא יכולים להבין את ה... את ההוראות של המוקדן. זה פשוט עניין של תיאום ציפיות בין מוקדם לבין מי שמתקשר. אתה יכול להבין את אחד השני בלי לראות את אחד השני. אני חותם לך שהצלת כמה חיים בישראל כבר ככה, אני חותם על זה. אני מאוד מקווה. אני בטוח שכן, מה זאת אומרת? רגע, ומה שאנחנו מראים עכשיו את ה... מה זה קבוצת וואטסאפ? מה הראינו עכשיו? זה בעצם קבוצת וואטסאפ שהוא לינק, הוא לא חייבים לבוא דרכי להצטרף. זה כניסה חינמית, אפשר להצטרף, אפשר לעזוב, להצטרף. לשלוח לחבריך, שם אין קשקשת מה שנקרא שם, זה יותר, אני מעדכן, זה בדרך כלל הפעילות, השיעור הוא כל יום ראשון בערב, בשעה 8:30, פעם אחת באנגלית, פעם אחת בעברית. אבל אישר תראה כמה פעמים שירותים, זה לא עולה כסף, מה שכן, אתה חייב ברומנית גם, אחת ברומנית בשביל מנדל, חס וחלילה. בטח, אתה צריך לעשות תרגום, אבל אתה יודע, דניאל, שאני, יש לי עבר, אני הייתי נהג אמבולנס, השתחררתי מצהל, אז כמה זה חשוב שהבן אדם יודע בדיוק מה לעשות. אני קיבלתי נסיעה ראשונה, אתה יודע מה זה נסיעה דחופה? זה נסיעה של חס וחלילה. אז הנסיעה באמבולנס הראשונה בחיים, באתי בשש בבוקר, עייף מת, אמרו לי, קח אמבולנס דחוף, סע לבית אבות במעפילים, שתיים, אישה ללא הכרה. הגעתי לשם, הגעתי לשם וכולם היו לו לא הכרה, זה שש בבוקר. ואז... מעניין. כן, ואז חיפשתי מי זאת, ומזל הייתה איזו אישה אחת שאמרה, זאת היא נשם, היא התעלפה. ואז הייתה אישה מאוד גדולה ושמנה, ושמתי אותה על הכיסא של על הגלה של האמבולנס, והתחלתי לרדת בשביל עם ודי, עם תעלה, ושני הגלגלים הימניים של העגלה, כמו בסופרמרקט, משכו ימינה, והופ, והופ, היא למטה הייתה בתעלה, הייתה בתעלה, וחשבתי שגמרתי אותה, אבל הקדוש ברוך הוא עזר לי, ואז היא אמרה לי מתוך התעלה, איפה לוקחים אותי? איפה לוקחים אותי? ואמרתי לגברת, למה לישון בתעלה? החזרתי אותה למיטה והצלתי חיים. וידר, אני רק לא רוצה לדעת מה מצבה אחרי שהתאשפזה, וידר, אני לא יודע, תישאר פה שלא יבואו, יעצרו אותך. לא, זה היה לפני הרבה שנים. טוב, דניאל לויט, אתה יודע, אנחנו פשוט, הוא כזה צנוע, אמר לי, אל תדבר על ה... הוא גם, אתה יודע, תורם והתנדבויות וכאלה, אומר, אני לא, אני מעדיף שלא, אבל אני, הנה, אני מכבד את מה שהוא אומר, ולא קיבלתי את מה שהוא אמר, כאילו אמרתי את זה, אבל בגדול, אנחנו לא נרחיב על העשייה שלך הנוספת, אבל מה שאתה עושה בעניין הזה של הצלת חיים וביוזמה הפרטית, שלקחת על עצמך להדריך אנשים בזום, איך להתנהג כשמישהו מהמשפחה, מהקרובים חלילה, חוטף את כיף לב, דום לב, לא עלינו, ואתה עושה עבודת קודש, ואנחנו מודים לך, ותבורך בכל המוחות. תמשיך, תמשיך, זה חשוב מאוד. תודה, תודה, דניאל לויט, איש צדיק ואהוב. תודה, להתראות. כל טוב. ביי ביי.
מאיפה אתה מוצא את כל הצדיקים האלה? אך, יש לי גלאי, גלאי צדיקים, אני אראה לך אותו בבית. זה מצפצף לי כל פעם, ואז אני רואה איזה צדיק. משהו מדהים, טכנולוגיה שיוחאי עובד עליה עכשיו לשפר אותה. יוחאי הבמאי, משהו. אז בואו נצא לאיזה הפסקונת ונדבר על הטכנולוגיה בהפסקה. אני אתקין לך כזה בבית. נעצר לברייק. תודה ששבתם אלינו. אה, איזה יופי, וואי, וידר, אתה נראה. אה, זה כמו תמונה? מה? אתה רוצה שצייר? הוא מצייר אותך עכשיו? ושאני לא יודע, כאילו... שחר מצייר אותך? אני מתנגד את התמונה שלך ב... כן, תראה, איזה מצח. תגיד לי, אתה... איך אני אציג את הדברים? אתה גאה בבן שלך, נכון? או הבן שלך הולך בדרכך, לדעתך? אני בטוח שכן. אתה לא בדרכי. לא, אבל בדרכו... בדרכי אבות אבותיי. כן, אבל זאת אומרת, לא הולך להיות קומיקאי, כי אנחנו הולכים... הוא קומיקאי, רק בנסתם. כן, אבל לא מקצוען, כאילו. כי אנחנו הולכים לראיין, אני לא אוהב להגיד בן של, כי זה קצת מוריד מהכישרון שלו עצמו, כי הוא כישרון בפני עצמו, אז הבן של זה קצת מוריד, אבל הוא בן של אחד הזמרים הגדולים, אז חייב להגיד את זה, אחד הזמרים הגדולים שגדלנו עליו, אתה יודע מי זה הזמר הגדול? אני אתן לך רמז? בטח, תגיד. אני יודע, נר גדסי, הענק. נר גדסי, הענק, והבן שלו מסתבר, רגע, עשיתי את כל הפרומו הזה, כי חשבתי שאנחנו מראיינים אותו, אבל אנחנו צריכים לשדר קודם את הקליפ שלו. נכון, התבלבלתי קצת, אנחנו נראה את הקליפ. בסדר, אז בוא נראה, על מי דיברת. עשיתי הכנה של הולכת לרעיון, אבל היא תלך לקליפ, ואז לרעיון איתו עם בן גדסי. שימו לב איזה זמר. אל תדאגי, יפה שלי, בקצה החושך יש עוד גם אם אלך לי לדרכי, זה רק לנצח ואחזור. אל תדאגי, יפה שלי, אני שלך גם כשרחוק, בחלומות את עוד איתי, בחלומות אני עוד פה. רוח בים, אהבתי שווה איתה הגלי, והטעם כמו פעם בלי כל הזעם הגעגועי. רוח בים, אלך לי לשמה אחד שתהי, והדמעות ישתפו חוף עינייך ויפשו. אל תדאגי, יפה שלי, מקצה החושך יש עוד אור, גם אם אלך לי לדרכי, זה רק לנצח ואחזור. רוח בים, אהבתי שווה איתה הגלים, והטעם כמו פעם בלי כל הזעם הגעגועים. רוח בים, אלך לי לשמה איכן שתהי, והדמעות ישתפו אל חוף עינייך ויבשו. וואו, וואו, וואו. תן לי להגיד את הוואו, וואו, אתה תמשיך. וואו, וואו, וואו. וואו, וואו, וואו. איזה זמר ואיזה קול, ואיך הוא מכבד את אבא שלו הגדול, יצא לי חרוז. באמת, אבנר גדסי, אחד מהזמרים הגדולים, הקול הענק, עם שער, שער, איזה גרוע, אני רק ירוס. הגברים בוכים בלילה, ואז הוא מגדל דור, את הדור הבא, והדור הבא לא נופל מבחינה קולית, ווקלית. בן גדסי, יאללה, נקירנו. אוקיי, מה שלומכם? אהלן, איזה יופי של קול, רק עם גיטרה ואתה, לא צריך אפילו גיטרה, אפילו גיטרה לא צריך, אתה גם... רגע, זה גם לחן שלך? איך?
זה הלחן שלך? זה שיר, זה שיר מקורי לא, שלך? לא, זה, לא שיר שלי, זה שיר האמת של בחור בשם איתן דרמון, מוכשר, שהוא אחראי להרבה לעיתים במוזיקה. איזה יופי, אז הוא כתב והלחין? הוא כתב והלחין את זה, כן. אחלה יצירה, אבל בשביל יצירה טובה חייב זמר מעולה. כן. והוא קיבל את זה כמו שצריך. תספר לנו עליך קצת, בן כמה אתה בן גדסי? אני בן 23, הזוג, בן של אבנר גדסי. ברור, אנחנו שומעים את זה בכל, אתה יודע, את האבנריות שלך. אבנר גדסי, כן. המיתולוגי. מיתולוגי בהחלט, בהחלט מיתולוגי. אבל אתה יודע, אתה מביא לו כבוד, אני מדבר על זה כל הזמן. יש גם, אני כאן נמצא בעולם של בנים של, אתה יודע, הבן של שלום למשל, גם דניאל, שבכישרון שלו גם עושה דברים, מביא כבוד ובפני עצמו, מוכיח שהוא בפני עצמו ולא לא בצל של אבא, ולא, ואתה גם עושה את זה כששומעים את היכולות שלך, הווקליות, זה פשוט מעורר התפעלות. אז רגע, אבא מדריך אותך קצת, אבא אבנר? כמובן, מה זה מדריך? אתה יודע, זה המנטור שלי. בכל דבר, בכל דבר בעניין ובכל דבר. אתה מאפיונר, אתה השגת לך את המנטור הכי טוב. איך? זה בטח אבא שלך דיבר עם מישהו, נכון? זה כל קומבינות, איך השגת מנטור כזה? אבל, מה, אתה חושב על להגיע, אתה יודע, לפרוץ דרך איזה תוכנית, היום, אתה יודע, כולם מגיעים לריאליטי מוזיקלי כזה, חשבת על זה? האמת שבעבר הייתי בתוכנית ריאליטי. למה? עברנו את האודישן הראשון, אודישן שני, ואז היה דוקרב לפני הגמר, ולפני הגמר, לא לפני הגמר, לפני, אתה יודע, לפני העלייה ללייבים, כאילו, ופה נפלתי, כאילו. לא נורא, בדיוק, ככה הגישה הזאת תביא אותך בעזרת השם למרכז הבמה כמו שצריך, ומה, אתה יודע, אתה עוד בחור צעיר, אתה יודע, יש לנו עוד זמן. אז 23 זה... הבן שלי יותר גדול, גם הבן שלך מן הסתם יותר גדול, ממנו. אתה צעיר מאוד, וההצלחה עדיין, איך אומרים, לפניך. רגע, אפרופו הזכרתי את דניאל, את האחיין המתוק שלי, דניאל, שהופיע ביחד עם אבא שלו, אתה יודע, בהרצה שהוא עשה לסטנדאפ שלו, וגם הוא מוזיקאי. אתה עושה את זה עם אבא שלך גם? עשית את זה עם אבא שלך? ברור, אני כמעט כל הופעה של אבא, אני איתו לבמה. איזה, ככה עושים הרצה כמו שצריך. אם תשאל אותו, זה כאילו זה... כל הופעה אנחנו ביחד. איזה כיף, אתה גר עדיין עם ההורים? אני גר עם ההורים, כן. אני לא ממהר לעזוב. גם הבן שלי הגדול, אתם לא ממהרים לעזוב, הכל נוח, אמא מכינה הכל, אתם כמו קינגים, כמו שכים, ככה אתם אוהבים, בסדר. אני גם בן סכונים, אז בכלל, אתה יודע, חלקים. בן סכונים? אחלה, תתפנק, גם אני בן סכונים, אבל אני, למשל, אני עד גיל 50, אני עדיין בבית של ההורים, אבל אני לא מוצא אותו כרגע, לא סתם, הסתדרתי באיזשהו שלב. הופעות לבד כבר... וכאלה, והיו לי כמה, אבל בדיוק תודה כזה, אני הוצאתי שני שירים ממש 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 בתחילת הקורונה, לא ידעתי שתהיה הקורונה, אבל עוד פעם, איך אמרנו בהתחלה, הכל לטובה. בסוף, הכל, אנחנו נראה שהכל יהיה לטובה. אין ספק. תודה, הקורונה הזאת לקחה את כולם אחורה. כן, כן. אנחנו אוהבים את הגישה שלך. בסוף מתברר שהקורונה הזאת עשתה... טוב, ובסופו של דבר לעם ישראל, כשהתמונה הגדולה תתברר ותתבהר, אנחנו נבין שהניסיון הזה מבורא העולם הוא בא לטובתנו, כמו כל הניסיונות של בורא העולם, כן? נכון, נכון. מה היעד הבא? מה החלומות? מה החלום? כאילו מה, לכבוש את קיסריה, לכבוש את בלומפילד, לכבוש משהו, לכבוש את השטחים. זה לא כבוש שלנו, כן? יש הרבה חלומות, יש הרבה תוכניות, יש הרבה דברים בפתח. אנחנו אנשים ש... שעובדים ותמיד ולא משנה מה. ועוד פעם, בעזרת השם, אנחנו רק עושים את ההשתדלות, מה שיהיה פה והלאה, אנחנו לא יודעים. נכון, הכל בידי... בחור צעיר עם תובנות מדהימות. תובנות ועם אמונה, עם אמונה שלמה, כמו דוד המלך. אפשר לשמוע משהו ככה בדקה בלייף? כן, נשאר לנו חצי דקה, תיתן לנו איזה ככה משהו בקטנה? חצי דקה, וזה גם סוף התוכנית שלי לפחות, איפה שאני עם הרעיון, אז אני אתן לכם נפרדנו כך. נפרדנו כך, יאללה, כן. הייתה דממה,
לא היה כבר מה לומר, הרחוב רגש, הרחוב אמר, כמו לא היה דבר, כל זאת היה אתמול. ונדמה שחלפה לשנה, ורגע חלום גדול, נשארה רק מנגינה. וואו, איזה... איזה קול נקי, קול נקי וטהור. החזרת אותי 40 שנה אחורה לימים הגדולים של אבא, ואתה מביא לאבא כבוד עצום, באמת ביצוע מטורף, בלי, אתה יודע, בלי הכנה, בלי כלום, אתה שומע איזה קול. סחטן עליך, בן גדסי. סחטן עליך. נאחל לו הצלחה גדולה, ושנראה אותו הרבה במדיה, במדיות. בעזרת השם. נשמע אותך ברדיו. הלב והצלח, הלב והצלח, יקירנו. ודש חמה לאבא, תגיד לו שהוא עשה אחלה עבודה איתך. ואחלה עבודה בכלל. תודה רבה. להתראות. כל טוב. ביי ביי. אה? איזה קול? אלוף אתה. מדהים. הפרסומות? אתה תוציא אותנו לפרסומות. אנחנו מיד חוזרים. קצת פרסומות היא לפרנס את הערוץ. ששע, ששע. ששע, ששע, ששע. תודה ששבת אלינו, יוסי וידר. אליך, מנחם. תודה ששבתי אליך, וידר. תודה ששבנו זה לרעהו, נו, איך אומרים? השתפח מולעד. רגע, עכשיו זה הפינה שאני אוהב הכי הרבה, חיכיתי לה כולה, מתחילת תוכנית בסבלנות. והגענו לקרנו... כן, פינת הספורט של תום אברמסון. האיש שנמצא בכל מגרש, בו זמנית, בכל אולם ספורט, בכל מגרש כדורגל וכדורסל, ואפילו בתוך בריכה אולימפית, באותו זמן, בו זמנית, תום אברמסון. צהריים טובים. צהריים טובים. אהלן, אהלן. אהלן, קרנו, נו, תפנק אותנו באיזה כמה ככה, איזה כמה ידיעות כאלה של סקופים. הייתי רוצה לשחק אתכם במשהו משמח, אבל מכבי תל אביב אתמול עם הפסד נוסף ביורוליג. חבל, חבל. ראיתם את המשחק? לא יצא לי, לא יצא לי לראות. הפסד ביד אליהו מול צ'סקה מוסקבה, 84-80. חבל, מכבי תל אביב עם הפסד נוסף. הפסידו שבוע שעבר גם לביירן מינכן ביורוליג, ומוצאי שבת גם הפסידו לאילת. ממש תקופה לא טובה למכבי תל אביב. באמת. מקום 14 בטבלה, מרוחקת מאוד מאוד מהאפשרות לקבל את כרטיס ההצלבה, וכנראה שהעונה הזאת ממש עונה מבוזבזת. אתה יודע, מני, הקורונה עשתה לא טוב למכבי תל אביב. לפני הקורונה, שזה היה, אתה יודע, זה כבר נראה כל כך שפני הרבה זמן, מכבי תל אביב הייתה מקום שלישי רביעי ביורוליג. מאז הקורונה, כנראה משהו לא עובד שם, אולי קשה לשחקנים לשחק בלי הקהל, זה מה שדחף אותם אולי כל השנים, כרגע זה נראה לא טוב. טוב, יד אליהו זה האולם הכי ביתי באירופה, בכלל, אין ספק. אני לוקח ריזיקה עכשיו להגיד לך תום משהו, אבל אחד המשחקים הכי מפורסמים של מכבי תל אביב, הם נגד צ'סקה מוסקובה. בדיוק. ברור. הרבה משחקים, אז... טוב, אחד המפורסמים. החל מ-70, אתה מדבר על 77. בדיוק. אם אנחנו במפה, אנחנו נשאר במפה. אנחנו במפה ואנחנו נשאר במפה. שבסוף אותה עונה הם ניצחו את ורזה, מוביל ג'ירג'י ורזה, ולקחו את אליפות אירופה ב-77. כן, זה סתם שתידה שזה בטר. נכון, נכון, זה גם היה... אם אתם זוכרים בזכייה האחרונה של מכבי טיב ביורוליג עם דויד בלאט, בחצי גמר ניצחו צ'סקה עם הסל הגדול של טייריס רייס בצד בחצי. נכון, זוכרים. אני זוכר את הגמר בלאג בעומר, אני זוכר את הגמר בלאג בעומר של אותה עונה, שהם עם המדורות עם הילדים. כן, כן. ויש את ריאל מדריד בגמר. כן, אבל זה שנים, מכבי טיב כבר לא נראה אותו דבר. וזהו, הפסד נוסף, אז זה לגבי מכבי. שחקן שעבר של מכבי טיב, דני אבדיה. הבוקר, הלילה ב-NBA עם 26 דקות, אבל וושינגטון מפסידה לממפיס 125-111, אבדיה עם 10 נקודות ב-7 ריבאונדים, נעשה קצת יפה, לפחות הוא עשה משהו, כן. כן, אני לא כועס עליך, תראה, אני לא כועס עליך שסיפרת לי, אתה רואה, אני כל כך אוהב אותך, אני לא כועס עליך, הכל טוב, תרגיש חופשי, בסדר. אין בעיה. כן, כן, לפחות, אתה יודע מה, אני לא אספר את הדברים האחרים, היה היום לברון, אבל לא משנה, זה כבר אני לא אספר. אז מכבי תל אביב, אז אמרנו, סיפרנו על זה, דני אבדיה סיפרנו, והסיפור המעניין ממני של הכדורגל הישראלי, תקשיב טוב לסיפור הזה, אח של אייל ברקוביץ', ניר ברקוביץ', מונה בתחילת השבוע למאמן הפועל אום אל-פחם, ליגה לאומית, במקום מוטי איווניר. מה אתה אומר? לא, אבל הסיפור הוא שאתמול במשחק הראשון, על הקווים
באום אל-פחם. אום אל-פחם מובסת על ידי הפועל רמת גן 3-0, ומה קורה אחרי המשחק? ניר בסוף מפותר. מפותר, זה פשוט הזוי. וואי, הוא היה פחות זמן מאמן ממה שפנינה רוזנבלום הייתה חברת כנסת. פחות זמן אפילו, עד כדי כך. הוא שבר שיאים אחרי משחק אחד לעזוב, הוא אמר זה מסיבות אישיות, אבל הבחור פשוט כל פעם מבזה אותו מחדש. הוא קצת, לא יודע, הוא קצת, לא יודע, איך נקרא לזה, במילים עדינות, בעייתי הבחור, לא? פה הוא מתעמת עם זה, פה הוא רב עם זה, פה... אתה יודע, מני, שאתה רב עם כל כך הרבה אנשים, כנראה הבעיה אצלך, לא יכול להיות שכולם לא בסדר. בדיוק. אמרו על הבעלים של בני יהודה, שהוא התנקן בניר ברקוביץ, ועכשיו הוא מלפחם, לא יכול להיות שכולם לא בסדר, משחק אחד כבר אתה מתפטר, או מפוטר, או לא משנה, זה לא נראה טוב. כן, העיקר שאח שלו מלמד אותנו מוסר בכל יום כמעט, בכל שישי בערב. לא, וכן, במוצאי שבת, הרי במוצאי שבת, אח שלו נותן טיפים לכל המאמנים, אבל איפה... מה עם הטיפים לאחיך? כן, זה ככה זה נראה, זה מתחבר, זה כל כך מתחבר לכל מה שאנחנו מדברים עליו במהלך התוכנית, שתראה מי פה לוקח את לפיד המוסר והמטיף הלאומי. מה אתה רוצה, ויידר, להגיד? שהם כולם באג'נדה של פקה פקה שושה שושה, נה נה נה. אז אגב, ויידר, אום אל-פחם בלי מאמן, ויידר, אום אל-פחם בלי מאמן, אני מודיע לך, תרוץ, תקפוץ על התפקיד הזה, ויידר. כן, אני עכשיו, אתה יודע, טוב, יאללה. יאללה, שים את הנעלי פקקים ו... אני חושב שהספורט נפגע מאוד בגלל שאין קהל. למשל, דיברנו קודם על מכבי תל אביב. מכבי תל אביב זה הקהל, המעודדים. כן. אין מה לעשות, זה חלק מה... אבל חייב להתרגל, אתה יודע, שאתה רואה קבוצות, אני רואה המון NBA וזה, אתה רואה קבוצות טובות, והן מתעלות על היעדר הקהל, כי הן כל כך טובות, כל כך הרבה כישרון, ומנטלית. הם מנטלית בנויים לזה גם להסתדר בלי הקהל, ואתה רואה את לברון ג'יימס שהוא דיבר עליו מקודם, ואוי ואבוי לו, הוא יגיד לי את התוצאה כי הקלטתי את המשחק. לא, מרין, אתה רואה, אני יודע מה אני אגיד. איזה איש טוב הוא, איזה איש, אני, אברמסון גומל אנשים מסיגריות, אני גומל את אברמסון מלספר לי תוצאות, הנה, הוא נגמל מזה. טוב, אברמסון, אנחנו מה זה אוהבים אותך? יש לך משהו בקצרה? כי נגמר לנו הזמן, משהו בקטנה? כן, בוא נדבר על הספורט אמיתי, רונלדו. ואתמול בערב יובנטוס מביסה את ספציה 3-0, מחזור 25 באיטליה, מצמק קצר לשבן קוד מאינטר, ותקשיב טוב לשיא של רונלדו, רונלדו עם שער נוסף כמובן, הוא הראשון בהיסטוריה שכובש לפחות 20 שערי ליגה בכל עונה, במהלך 12 העונות האחרונות. שתבין, כל העונות האחרונות, 20 שערי בכל עונה. פנומן, תודה רבה, פנומן, נשארנו 10 שניות, רונלדו ענק וגם אתה ענק, תום אברמסון, תודה רבה. תודה, להתראות, ביי ביי. ותודה, סייאל וידר, תודה רבה, אח שלי יקר, תודה לכם, הצופים, תודה לשחר שהפתיע אותי מתנות, תודה ליוחאי, תודה ללימור, תודה לכולם, תודה לערוץ 20, תודה לצופים בבית, ותודה לחיילי צהל האהובים שלנו, שאנחנו משוגעים אליכם להתראות מחר בעזרת השם. ביי ביי, אחלה יום.